הגמרא בברכות, דף י"ב אומרת, ברכות אין מעכבות. כלומר, אדם שעושה מצווה, יש עליה ברכה, כמו ספירת העומר, שעליה ברכה. וספר את העומר בלי הברכה, ותהי לחוות. לא אומרים שזה מעכב את הברכה, את המצווה, המצווה יתהי לחוותו. אין ברכות מעכבות. לכן, אם אדם שואל את חברו, כמה עדה לספירת העומר, לא יכול לומר לו, היום 5 ימים לעומר. עד שעבר 5 ימים אחד, כבר יתהי לחוותו, לא יכול לספור את הברכה עוד. הפסיד את הברכה. נחמיה אמר לו, אתמול היה כך וכך. אתמול אין דבר. הוא לא ספר ספר של אותו היום, לכן צריך לעבוד. לא יוצא ולכן, בוא נברך. יש מצוות שהתורה צביעותה אותנו ומעצותה מעומד. לא כשהוא ישב ועושה, אלא יעמוד. המצוות האלה, השורש שלהם עומר. 7 שבועות ספור לך, מאחל 5 מחשביו, תחל לספור 7 שבועות. 5 זה המגד שקוצרים בו את התבואה. התבואה זו תקופה עומדת, זה הקמה שעומדת. כשהיא עומדת בקומה זו תקופה. ואם תרשימו אותה, זה זמן של קצירת חומר שעורים. לכן אנחנו אומרים, כי תבואו אל הארץ וכתבתם את קצירה. זה הקצירה, קוצרים את העומר. ושם כתוב, מאחל 5 בקומה, צריך לעמוד מלא קומה. לכן, שם כתוב לכם, וספרתם לכם. כל מקום שכתוב לכם, צריך לעמוד. זה מססית. והיה לכם מססית. זה מתעטף. לא יושב כמו פדי ותתעטף. יעמוד. או תקעת שופר. יום תרועה יהיה לכם. לכם כולם לעמוד, שעה תוקעים את השופר. רק דורס ולא בסדר לעשות תורח ציבור, מספקים ותקעות של התפילה, מעומד. אפילו אדם שיושב בחזרה, לא יכול לעמוד, כשיגיע התוקע לסוף הברכה, בחיות תכונות שוברות, יעמוד מלא קומתו. למה? יום תרועה יהיה לכם. כל שכתוב לכם, זה סגר מעומד. צבא לדבר, עשת השם לעולם תעמוד. עשת עומר, ציצית, תקיעה. כן, אלה הדברים צריכים לעמוד, השורש שלהם, העומר. כאן נביא חשיבות של העומר. אף על פי כן, אם ישב וספר את העומר, יצא את החובתו. זה לא מעכב, רק לחטא עלה.